שמחה לפתוח את את מושב ארליץ, יום ארליץ, 2022. משהו פורמלי לפני המושב שלנו. אני מכריזה בזאת על פתיחת ישיבת אספה הכללית של האיגוד. שיהיה בסוף המושב, אבל אנחנו טעמים פורמליים צריכים לעשות את זה לפני. אני רוצה להזמין את דוקטור משה לבמה. משה, בבקשה. משה עבד במשך 38 שנה בארכיון המדינה, מעין כ-24 שנים כממונה על כל ארכיון המדינה וכגנז. הוא לימד לתואר שני בארכיונאות באוניברסיטה העברית ובמכללת דוד ילין בירושלים. היה חבר הנהלת האיגוד במשך עשרות שנים ומזכיר יו"ר האיגוד במשך שתי קדנציות. חבר ברציפות בשלוש ועדות מקצועיות של ארגון, של הארגון הבינלאומי לארכיונאות. משה,